אני בדרך לפגוש שני חברים שאני זוכר אותם צעירים ורעננים, מדי צהל. אני לא יודע מה אני הולך לראות. אני מניח שהם התבגרו קצת יותר מה שאני מכיר אותם, אבל אני מאוד מאוד נרגש לפגוש איתם. עברנו חוויות משותפות לאורך כל תקופת מלחמת יום כיפור, וזה ממש מרגש אותי לראות חברים שהקרבנו את עצמנו להציל אחד את השני ולראות איך הם נראים היום. יהודה חדד היה בשירות סדיר בחיל השריון כשפרצה המלחמה. את מה שעבר על אדמת מצרים הוא לא שוכח עד היום, 50 שנה אחרי. תחת אש כבדה הוא וחבריו ספגו צרורות, טילים ופגזים, את הרסיסים שפילחו את בטנו והותירו אותו פצוע ומדמם. הוא נושא עד היום, את הלוחמים שנהרגו בקרבות הוא לא שוכח. במשך 5 עשורים הוא לא פגש את חבריו לטנק ולא חלק איתם את מה שנצר בליבו שנים רבות עד לרגע הזה. זה יהודה קלר שם. שלום יהודה. מה שלומך יקירי? אוי, שמח. יהודה, אי אפשר לטעות. ניצן אתה. מה נשמע? זה ניצן, לא יהודה. זה ניצן עצמון. אני ניצן עצמון, נכון. כן, נו, ברור, מה, זה... זה הגיבור האמיתי, לא אני. שלם אותו. כולנו, אתה לא פחות מאיתנו, תאמין לי. אנחנו אולי נחכה ליהודה חדד קודם, לא? אני יהודה חדד. אתה יהודה חדד? אוי, ואבוי לי. כן, אז 50 שנה, לך תזכור, הם היו צוות טנק שנפגש לגמרי במקרה רגע לפני המלחמה, ולחם יחד בקרבות מול המצרים. הוא הרוח שהחיה שהייתה מאחורי המבצעים שלנו, הלכנו בעקבותיו, כן. ואיך אומרים... אבל לזמן קצר מאוד. זמן קצר, נכון, אבל... המצרים דאגו שזה יהיה קצר. עם זיכרונות, זמן קצר וזיכרונות שנשארו עד היום. אני זוכר אותך... על הצריח, כאילו היום זה קרה. לגמרי, ממש זוכר אותך. מי לא... היה זה שבשניות הראשונות קפט ועשה את מה שעשה? חסם לך את העורקים? כן. אני חושב שזה יהודה קלר. מי לי שזה יהודה קלר? ניצן היה מ"פ במילואים, יהודה חדד היה אז בקורס מ"כים. הצלע השלישית ששרד היה חברם יהודה קלר. יהודה קלר, מה שלומך יקירי? הכל טוב, מה ניצן? טוב לראות אותך. כמה זמן לא התראינו. השלישייה הזאת נפצעה קשה במלחמה. ניצן היה הראשון שנפגע, ובאומץ לב חבריו לצוות טיפלו בו תחת אש. עכשיו הם כאן בלטרון, מוצפים ברגשות ומעלים זיכרונות מהמלחמה ההיא, שממנה שבו לא אותו דבר. ידע, אני מאוד מאוד סקרן לשמוע פעם אחת במקור ראשון בצורה אמיתית. את מה? לגבי הפציעה שלי, בסך הכל, מה שזכור לי... הוא היה חופש בנגמה שלנו. כן, אתה היית לידי בצד ימין. נכון. אני ישבתי על הכבש, וכשנכנסנו לעמדות מאחורי הטנקים בחווה הסינית, פתאום הוא צנח עם חור בזה, לקחתי, אני לא זוכר אפילו את מי, לקחתי, שמתי אגרוף בחזה. כן. ופינינו אותך לאחור, אני זוכר, לקחו אותך למהנגמה. יותר מזה, לא זוכר, זה מה שהיה. הסיפור שאני ידעתי זה שמישהו הכניס את הברך שלו לנקודת הדימום, שהיא בסך הכל הייתה כסנטימטר שניים מהלב. ואז אני ירדתי למטה כדי, ראיתי מה שקרה, ראיתי אותך גם נופל למטה, והמילים האחרות שאמרת, תפוס פיקוד. אותך פינו, כמובן, אני נשארתי גם... לפי מה שאני יודע... שמה? אתם באמת גיבורים. לא. שאני... הוא גיבור, הוא נכנס לחווה הסינית. במעט ששמעתי ובמעט שראיתי, זאת לא הייתה מלחמה פשוטה. כן, חלוש. לא היה מחסה, השטח היה חשוף לגמרי. שם כל חייל הגיע, אני חושב, למיצוי המקסימלי שאפשר לצפות מחייל למען הלוחמים בשטח. סיפורים שאי אפשר לספר אותם, מראות שאי אפשר לדבר עליהם. זה מה שקרה לגידי, כשחצינו את הפערה. ואם באמת הלוחמים לא היו כל כך נחושים והגיעו באמת להתעלות נפש בלתי רגילה למען הצלת הלוחמים האחרים. אין אפשרות להסביר את זה. לא במילים ולא במעשים. יש שריפה יותר מן הכלל, מספת, לא צריך לראות עוד פעם תפיס.
בזמן שניצן שוכב, מפרפר בין חיים למוות ומפונה משדה הקרב, מפקד הגדוד אהוד ברק כבר פוקד על המשימה הבאה, לצלוח את התעלה ולחלץ את הפצועים הנוספים שבשטח מצרים. חטפנו פגז, ואז אני התעוררתי אחרי הפגיעה בתוך נגמש בוער. אתה היית בפנים? הייתי בפנים. אני הייתי בחוץ. ויצאתי החוצה, פריתי כבש פתוח, יצאתי החוצה ואני פוגש שם בחוץ, אני פוגש את יהודה קלר. אנחנו מדברים בחמש שנים, יהודה מה קרה לך, הוא מוציא את היד מאחורי הגב ומראה לי את היד, את האצבעות מרוסקות לגב. אז מהידף, כנראה כל היד התרסקה. אבל אני נפצעתי בפנימה, פוצץ לי הטחול, פגיעה פנימית ורסיסים בתוך חלל הבטן ובחזקה. אתם זוכרים את הרגל של הפינוי? בוודאי, לא היה פינוי. לא היה פינוי. השאירו אותנו בשטח. אנחנו היינו בשטח, נשארנו בשטח האויב. השאירו אתכם בשטח. נשארנו בשטח. לא ידעו שנפגשנו. לא ידענו שנפגשנו. זה מה שנאמר. כן. היינו בטוחים שנינו שאנחנו גומרים שם. וזו עדות לנגמש השרוף שממנו יצאו חיים כששאר חבריהם לא שבו הביתה. זה הנגמש שבו נפגענו יהודה קלר ואני, ואתם רואים כאן, זה נגמש שהוא בעצם נמס לגמרי. זה אותו נגמש שקודם פיקד עליו ניצן, זה יום לאחר הפגיעה. פעם ראשונה שאני רואה את זה. כן. פעם ראשונה שאתה רואה את זה, ניצן? מדהים. כן. עטיה צבי זה בחור שנהרג בנגמש שאנחנו נפגענו בו. וגם את גיורא שוהם, הוא אחד הנופלים בדיוק באותו אירוע שאנחנו, יהודה קלר ואני, נפגענו. זה אופיר ביתריה, הוא היה אחד הלוחמים האמיצים. הוא היה נהג הנגמש. היה נהג הנגמש. לא, נתת את ההוראה. נכון, נכון, לא, הוא קיבל את ההוראה להגסג את החורה, ובזכותו כולנו חיים גם. הוא הגיע לג'וליט יחד עם הקטין שנפל לדרור. הם ממש התחננו שניהם שנטרף אותם. אני לא מגלים. הם עשו רושם כל כך טוב שהחלטתי לצוות את שניהם לנגמת שלי. והוא היה באמת משכמו ומעלה. אבל אין ספק שאני בין היתר חייב את החיים שלי, והסלח לי יהודה קלר קצת, גם לנהג. היציאה שלו משטח ההריגה אחרי שנפצעתי, בוא נאמר, אם היא לא הייתה נעשית כפי שנעשתה, ללא ספק היינו נפגעים גם כן. מה שהיה בחווה הסינית, שום מילה לא תוכל לתת תמונה אמיתית של התופת שהייתה שם. כשאני רואה את השם, אני רואה גם את הדמות, אני רואה את האדם, צעיר שהוא היום איננו. תשמע, זה מרגש, וזה גם כואב מאוד. לא פשוט, אבל איך אומרים, החיים ממשיכים. את סיפורי הגבורה והבחירה בחיים הם רוצים להעביר הלאה. בוגרי חיל השריון מחטיבה 401 של אוקטובר 73, פוגשים עכשיו את לוחמי השריון של 2023, כדי להנחיל את המורק, אותה מורשת קרב שהיא עדות חיה לדורות הבאים, גם אחרי 50 שנה. שלום לחיילים הצעירים שלנו. שלום, שלום. מה שלומכם? נהדר, אתם מרץ. אל תיקחו את העמדה ברצינות, אין מבחנים אחר כך. איך היה לפגש עכשיו? תמיד מרגש. האמת שאנחנו לא שירתנו ביחד בצבא, שירתנו רק, התאספנו רק במלחמה. אבל בטח במלחמה ניתם החברים הכי טובים, לא? זה מחבר אותך. מחבר, אין ספק. חברים הקשים הכי מחברים. מה שחשוב זה שאחרי שעברנו את מה שעברנו, המשכנו את החיים. בחרנו בהם. בחרנו בחיים. וכל אחד בתחומו הוא התקדם ועשה דברים. משפחות, ילדים. וזוכרים את התקופה הזאת, אבל מסתכלים קדימה. גם היום, אחרי הרבה שנים. הכי חזקים שאפשר. בטח, סומכים עליך, בוודאי. קחו בחשבון שגם הבן שלי השריונר, פרט לי.